מנכ"ל עמותת צלול, מאיה יעקובס, בבקשה. שלום. צלול היא עמותה סביבתית שלא כמו אדם תבדין, פחות מתעסקים בנושאים המשפטיים. אנחנו היינו שותפים שקטים במאבק נגד ייצוא הגז בעצם, כי מבחינתנו ככל שמייצאים גז צריך לזרז את קצב הפעילות בים, ובכך מגבירים בעצם את הסכנה של דליפה, תקלה, תאונה שתפגע בים. עכשיו, מה שקרה בשבועות האחרונים, בחודש האחרון, זה השתלבות של הרבה אירועים שמהווים בשבילנו זרקור והזדמנות יוצאת דופן לשינוי המצב. גם הייתה עדיפה של קצא"א בערבה, וגם היה מכתב של משנה ליועץ המשפטי, וגם היה כמובן דיוויד גילו, וגם מבקר המדינה מדבר, ופתאום בבת אחת כולם מגלים שיש פה משרד אנרגיה שלא מנהל את העבודה כמו שצריך, ששולט בהכל בצורה חסרת עוררין, לא נותנת לאף אחד, צורה שלא נותנת לאף אחד אחר להיות באמת מעורב. ואנחנו, אני חילקתי פה לכולם דפים, צלול כבר הרבה זמן מנסה לקדם את זה, וזה כאילו נתפס כהזוי, ואני חושבת שעכשיו יש לנו כן הזדמנות לאמץ את המודל הנורווגי של קידוחי הגז והנפט. המשמעות היא להלאים את כל מה שקורה בים, את כל הקידוחים, לא רק חלק, ולא להעסיק אותם ולמכור. אולי חלק לא יסכימו אותי, נורווגיה היא היצואנית מספר 5 בעולם, השביעית בעולם. יש לה עשרות אלפי, מאות אלפי אנשים שעובדים בתעשייה הזו, מדינת רווחה שכל העולם מתקנא באיך שהיא מתנהלת, ואחד הדברים העיקריים שהם עשו מהרגע שהם גילו את הנפט בים, לפני 40 שנה כבר, היה להקים את החברה הלאומית הזאת. ומעל הכל, מעל כל תחרותיות שיווקית, הם שמו את טובת הציבור כאינטרס לאומי. אצלנו לעומת זאת, יש לנו משרד להגנת הסביבה, הוא תקן יועץ בלבד, אין לנו מוכנות לחירום, במקרה שתהיה דליפה בים, כמו שראינו בקצא"א, אנחנו במצב ביש אם זה קורה בים. יש מועצת נפט שמייעצת למשרד האנרגיה, שהיא חותמת גומי, שיושבת שם עם יושב ראש זמני ואנשים שלא מיומנים. זאת אומרת, איפה שלא מסתכלים, יש שם המון המון בעיות. ונורווגיה היא מודל שאני חושבת שכל הקבוצה שנמצאת כאן צריכה לעזור, לדחוף, כדי שתהיה לנו חברה לאומית. אני חושבת שכולנו נתגאה מאוד אם יהיה לנו, אם יגידו אותנו בשורה אחת כמוהם. ובהזדמנות זו אני רוצה גם לכל מי שנמצא פה לקרוא ולהצטרף אלינו לעוד מאבק חשוב, וזה לא להאריך את הזיכיון של קצא"א לא 49 שנה. זה משהו שנמצא כרגע על שולחן הממשלה, ובדיוק האנשים שנמצאים פה הם מי שצריכים כדי לעצור גם את המחדל ההוא. תודה רבה. תודה רבה.